אהלן לכולם, היום אנחנו נסביר על פלאט אייקון. מי לא רוצה כאלה אייקונים מגניבים אצלו באתר? אז מי שלא מכיר, הנה פלאט אייקון, דברים מגניבים. היום אנחנו נתאים את זה לאייקון שאני צריך במקרה. שנייה. את האייקון הזה. עכשיו, זה עובד רק בגרסה בתשלום, לצערי, אבל זה לא יקר. זה עולה איזה 30 שקל בחודש, משהו כזה. וכאן יש לכם גם את דף ההוראות, אתם יכולים להגיע אליו תמיד בלחיצה כאן, בכל אייקון שתפתחו. יש להם טונה, זה לא נגמר, ועוד המון וריאציות. זה מוסיף חן לכל אתר. עכשיו, אני בא להסביר על התהליך הזה, כי אני מצאתי אותו כמייגע, אז אני רוצה לתזכר את עצמי, ועל הדרך גם לעזור לאחרים שנתקלו בתהליך. אז בתהליך הזה בעצם, אנחנו לוקחים את הקובץ הזה, את האייפ, ומעבירים אותו תהליך בעזרת האפטר אפקט של אדובה, ואחר כך אפשר משם או לייצא אותו כמו שהוא, או משם להעביר אותו לפוטושופ ולנהל עליו עוד עריכה. אנחנו נעשה את כל הדרך, אז קדימה, אז נתחיל. טוב, אז אני מוריד את הקובץ, ואז כאן אני פשוט לוחץ עליו. הוא ייפתח לי כמובן באדובה. חשוב שיהיה לכם את הגרסה האחרונה, הכי רלוונטית, אחרת כל הפרוצדורה שאני מדגים פה לא תעבוד. עכשיו, אני לא כזה בקיא באדובה, לכן אני משתדל להיות פה כמה שפחות, אבל יש את זה, אתם רואים? זה ציר הזמן של אדובה, של האפטר אפקט. עכשיו, מה שלא מסבירים לנו פה כמו ההנחיות כמו שצריך, זה שכאן, שימו לב אל החץ הקטנצ'יק הזה פה, כאן, וכשאתם עומדים על זה אתם יכולים למשוך, אוקיי? על זה נגיד אני רוצה למשוך את זה לפה, הייתי יכול, פשוט עדיף לא לעשות, אם רוצים לשמור, אבל אפשר לשחק פה עם הכל, אבל אם אנחנו רק רוצים לשנות את הצבע לטובתנו, אז אנחנו נכנסים פה להיילייט, פה בוחרים צבע, אני צריך צבע, במקרה שלי, רגע אני חוזר, אני צריך את הצבע הזה. ואז הבאנו אותו, שנייה, נביא אותו כמו שצריך, זה הצבע שאני צריך, ופה סיימתי. עכשיו יש לי דרך מפה, או לשמור את זה, שאין לי מה לעשות מזה יותר מדי, או לעשות לכאן אקספורט. ואז הדרך היחידה שלי זה עם אדובה מדיה אנקודר קווי. ואז אנחנו לוחצים עליו, ואז גם הוא לוקח לו כמה רגעים להיטען. אולי לכם יש גם מחשב יותר חזק, לי עדיין אין. ופה ממתינים להיות קצת סבלניים, כי עוד שנייה שהוא פה יסיים עם פה, יופיעו פה דברים. יופי. הנה אפשר לראות את זה. ואז מפה, אחד אפשר לשנות מה אתם רוצים לקבל, אבל H264 זה מה שהכי נוח לפוטושופ לקבל.
אנחנו ממשיכים את כל תהליך, אבל אפשר לייצר, לעמוד על זה, ללחוץ כמה פעמים, ואז לחץ כאן, ואז להוסיף פה עוד אחד, ואז כאן להחליט שאתם רוצים גם, לא יודע, גיף, אנימייטד גיף כאן, שימו לב, אתם ממש יכולים לייצר את כל הדברים שאתם רוצים. אנחנו קצת התקדמנו בשביל להראות איזה בעיה שעומד נחזור בשביל להבין אותה. ועכשיו נגיד לדוגמה נוציא פה גם אנימייטד גיף, ולא נתקדם עדיין לפוטושופ, תראו את הבעיה שתיווצר, ולחצנו פליי. שימו לב לרינדור פה למטה, אתם בטח שמים לב בדיוק כמוני שלצערנו הרקע הוא בשחור, וזאת בעיה שגם אני נתקלתי בה בהתחלה, מעצבן שלא פתרו אותה מראש, אבל הנה הפתרון. עומדים כאן, עושים ניו, ואז הולכים לסוליד. במקרה שלנו אנחנו צריכים לבן, אותו גוררים עד למטה, הוא יושב על הכל, ועכשיו את זה אנחנו נייצא שוב. שוב פעם פה אנחנו נמתין קצת, נראה לי על Mac זה רץ יותר חזק, אני פשוט במחשב Windows, וגם הוא קצת עייף, צריך להחליף. פה הוא כבר נתן לי את הסלקשן האחרון, אני עדיין מעדיף H264, סתם בשביל לבדוק, אנחנו יכולים לראות כבר פה את התוצאה ברגע שנעשה פליי. שימו לב שברנדר אתם חייבים לשבת על engine CPU, או באמת מה שיוצא לכם בהגדרות. איכשהו אצלי, אני על OpenSDL. לרוב זה משחק פה, אם יש איזה בעיה בהגדרות. תפנו אליי מקסימום ואני אעזור לכם. בכל מקרה ראינו את הסרטון, נכון? עכשיו אני יכול ללחוץ עליו, ואני מקבל את הנתיב שלו, הנה הקובץ mp4. את זה אני אפתח בעזרת אדובה בפוטושופ. עכשיו שימו לב לגודל, אתם רואים את הגודל? אני אחזיר את זה לידיים שלנו עוד רגע. שימו לב לגודל, 1000 כמעט מגה, זה המון. אנחנו רוצים איכשהו להכניס את זה למסך, אבל לא לתפוס כל כך הרבה. אנחנו לא צריכים גם 500 על 500, אפשר להסתפק גם בחצי. אז בתוך הפוטושופ זה הכי קל. עומדים פה, לוחצים Ctrl, Shift, Alt ו-I. רגע, לא, Ctrl, Shift, Alt ו-C. שזה הבעייתי. שזה אחד שעושה בעיות. סליחה, Ctrl, Alt ו-I, ואז זה מוריד באופן יחסי הכל, בלי שאתם תתעסקו בכלום. ואז נותנים לו את כל הבמה, ואז גם כל הסרטון הוא באותו גודל, ואז את זה אנחנו מייצאים או עם כפתור של Ctrl, Shift, Alt ו-S, או כאן. ואז פה אנחנו בוחרים את הגיף המיועד,
שומרים. ואז יש לי את זה, אז אני אעשה את זה 2. זהו, אם יש שאלות אני פה. זה תהליך מגניב לייצר קובץ. שנייה לפני שנסיים אני פשוט אראה לכם אותו, שתבינו במה מדובר. את זה אנחנו יצרנו. ורגע, אני מבולבל איפה שאמרנו. בבקאפ הבנתי. אוקיי. שימו לב, הקטנו אותו ל-342. ניקח אותו, נשים אותו בדפדפן, רק שתראו. והוא שוקל שליש, בחצי גודל. ואפשר עוד לעשות לזה יותר אופטימיזציה אם רוצים. אבל זה המינימום שצריך לעשות. יאללה, מקווה שעזרתי.